ההבדל בין שתי הקבוצות הוא לא בכישרון בחלק הקדמי, אלא בהגנות. הפועל תל אביב הגנה טובה, קריית שמונה תלילה. הפועל תל אביב פה תחת המשחק הזה, תמוז אחורני וג'מבה ג'מבה. תמוז מקבל את הכדור הזה, בוחן את השער ובועט לרשת. 1-0 להפועל תל אביב. כמה זה? 2:30. הפועל תל אביב עולה ליתרון אחרי כדור נהדר ששולח רועי גורדנה לתמוז, ותמוז מכוון, רואה את המיקום של דני עמוס. דיברנו על ההגנה של קריית שמונה, והנה היא סופגת. קודם כל התנועה של טוטו, יוצא קדימה, בא אלכסון, העצירה נראית, אולי כביכול הכדור בורח לו מעט ימינה, גורדנה עם כדור גדול עם החלק החיצון. בינתיים הגבהת הכדור, חיים מעל המשקוף, אבל יהיה כדור קרן, תמוז. כדור קדימה, דמרי, דמרי מול עמוס, אבל הזווית עכשיו היא קשה. גם השער וגם המצב הזה הוא כתוצאה מחטיפת כדור, טוטו מגיש יופי של כדור, דני עמוס עושה נכון. כן. אוקסיס מוטי היה קשר אחורי שעושה משחק, הוא יודע את ערך הקשרים האחורים. גם תמוז יודע את העבודה בתוך הרחבה, וליד כהן הוא בועט, הפעם עמוס עודף. טוטו הפעם הכדור נפל לו על רגל שמאל, החמצה גדולה של הפועל תל אביב. אייבנדר, רוצ'ט, משתחרר טוב ובועט, פוגע בבדיר, נעדף. הבחור הזה ראוי לכל מחמאה, מזהה את ענפת הרגל, מניח את הגוף. אופי של משחק הקרבה, מגיעת יד לא הייתה כאן. ואייבנדר מכין לעצמו את הכדור לביתה, ובועט למשקוף! וואו, הבטחתי לעצמי שהיום הזה אני לא אשתמש לא במילה טיל, לא במילה רקטה, לא במילה קטיושה. זאת הייתה בעיטה חזקה למשקוף. דמרי מול איציק כהן, גרזיץ' יש מאחוריו, דמרי משתחרר, ודמרי עכשיו גם עמוס מאחוריו. אין הכשלה, אין שריקה. דמרי יכול היה לבעוט את הכדור פנימה. טוב, לי אין ספק בכלל שיש כאן הכשלה של דני עמוס. הולך אל הכדור, אבל מכשיל את דמרי, וזה היה שווה פנדל. לטווח של 14 מטרים מהשער של דני עמוס, זה מה שהוא עושה, והנגיחה של גבאי כמעט שער עצמי. דני עמוס עם נעלי כדורגל, ולא עם נעלי עבודה, מציל שער עצמי. מטוביץ', טסבסקי, כדור של טסבסקי עכשיו עולה גבוה. עדיין היתרון של טוטו תמוז מהדקה השלישית מחזיק מעמד. סולליך משאיר מאחור את ממן, משאיר גם את גורדנה, מסתכל אל השער, מסתכל אל אבוחצירא. הכדור עכשיו נעדף לגבאי, זה לא לשער ולא מסירה. דושן מטוביץ', אבוחצירא, רביד גזל גבוה. עכשיו אבוחצירא לא משתלט טוב על הכדור הזה. גבאי בועט, קליימן עכשיו זה נעדף לפורוקרה. טסבסקי, סולליך לא מגיע, טסבסקי, פורוקרה משתחרר טוב ובועט גבוה. זה היה מטוביץ', מטוביץ', כן. ורמוד אל דמרי, זה בידיים של עמוס. אבוחצירא משתחרר, מגיע למצב טוב, אבל קליימן יוצא, והכדור הזה, הכדור הזה, למה הוא יהיה של הפועל תל אביב? כאן ליוות או למסור לטסבסקי. אבל אבוחצירא עם פעולה גדולה, הזדמנות גדולה כאן לקריית שמונה. הפועל תל אביב מארחת בשבוע הבא את הפועל באר שבע, קריית שמונה נוסעת לבלומפילד למשחק מול בני יהודה, והפועל תל אביב ניצחה כאן את המשחק 1-0 מהשער של טוטו תמוז בדקה השלישית. אני לא מעיז לומר צבע אדום בקריית שמונה, לא מעיז, אבל האדומים חוזרים הביתה מאושרים עם 3 נקודות, עולים אל המקום השני בטבלה. יש לנו אמיר טבלה תל אביבי ותחתית חיפאית, ואתה, אייל לחמן, תאשר
שניצחון ושלוש נקודות וכל הכבוד, אבל לא ניצחון צודק.